שלום לכולם, היום אני רוצה לשתף איתכם משחק שבו ניצחתי יריב עם 4 שניות על השעון בזמן שליריב היו 2.5 דקות. יש הרבה מה ללמוד מהמשחק הזה, אז בואו נראה אותו. אז בעצם אני משחק בלבנים והמשחק היה מאוד מאוזן. אף אחד לא מוביל לא שחור ולא לבן. כאן אני בעצם מזיז את המלכה, הלבנה, ואני מציע לו טרייד, החלפת מלכות. והיריב קיבל את ההצעה, אין מלכות על הלוח, והתכנון הבא שלי זה להרים את הצריח לשורה השביעית כדי ששני הצריחים שלי יתקפו את A7, והיריב ששיחק מאוד טוב לאורך כל המשחק שם לב לאיום הזה. אז השלב הבא שלי זה לנסות למצוא חולשה אחרת, אז הרמתי את הצריח ואיימתי על E6, והיריב בתגובה פשוט הגן. לאורך כל המשחק הוא ראה את כל האיומים שלי, אז כאן הבאתי את הצריח הנוסף כדי שיהיו שני תוקפים על החייל, אז היריב פשוט הגן, ופה זה כבר נהיה ממש מאתגר. אני לא ניהלתי את הזמן שלי נכון, אני שקעתי יותר מדי בחישובים ובתכנונים, ושימו לב, ליריב יש כמעט 3 דקות, לי יש 22 שניות, זה לא נראה טוב, אבל אף פעם אסור להתייאש. כאן זה השלב שבו ניסיתי אולי לאיים עוד פעם על החייל ב-A7, כי יש רק מגן אחד, אבל הוא פשוט הגן. וזה השלב שבו כבר מה אפשר לעשות? אז הבאתי את המלך, וכאן המטרה שלי הייתה להסתער עם החיילים, כי אני לא רוצה להזיז את הצריחים. הצריחים כרגע מפעילים לחץ על E6 ועל A7, זאת אומרת שהצריחים של היריב גם די מרותקים, הם מקובעים על המשבצות האלה, הם לא יכולים לזוז, כי אם הם יזוזו אני פשוט אקח את החיילים וזה לא יהיה טוב לו. אז גם היריב הביא את המלך שלו אחרי שאני הבאתי את המלך שלי, וכאן לא היה לי יותר מדי מה לעשות אלא לנסות להסתער בצורה חכמה עם החיילים. אנחנו רואים שגם היריב קצת מחכה את המהלכים שלי, ואני ממשיך להתקדם עם החיילים, והוא החליט להתקדם עם המלך מסיבה לא הכי ברורה שיש. גם אני הבאתי את המלך שלי, הוא נסוג לאחור, ואני התקדמתי עם החייל בטור F, וגם כאן זה נראה שהוא פשוט רוקד עם המלך, הוא הולך עם המלך קדימה ואחורה, וזה לא מאוד חכם, במיוחד כאשר לא משקיעים זמן. וכאן החלטתי לעשות שח, יש לי 7 שניות על השעון, אין לי יותר מדי מה לעשות. הוא אכל בחזרה, ואני עשיתי שח נוסף, וכאן הוא עשה את הטעות הגדולה של המשחק. עד כאן המשחק היה מאוד מאוזן, הוא שיחק ממש טוב, והוא החליט לקחת את המלך שלו לכלא הזה. שימו לב שבמשבצת הזאת כמעט ואין לו מהלכים חוקיים. המהלך החוקי היחיד שיש לו זה E4, שזה מצחיק כי זו המשבצת שבה המשחק התחיל. ונותרו לי 6 שניות בלבד, אני עומד להפסיד, אבל שמתי לב שהמלך של היריב מוגבל, וחשבתי לעצמי, הלוואי ויכולתי לשים את הצריח שלי על E5, וזה היה מת. אז כל מה שהייתי צריך לעשות זה להביא את הצריח ל-E2, נותרו לי 5 שניות על השעון, וליריב אין שום מהלך שהוא יכול לעשות כדי לעצור את המת. הוא יכול לנסות להביא את הצריח לטור E, שזה מה שהוא עשה, אבל כל מה שהייתי צריך לעשות זה להרים את הצריח ל-E5, והיריב הפסיד. שימו לב, אני עם 4 שניות והוא עם 2.5 דקות, יש הרבה מה ללמוד. אז מה הלקחים שאנחנו נלמד? קודם כל זה לא להרים ידיים, אף פעם לא. אני עם 4 שניות הצלחתי לנצח, אל תרימו ידיים. דבר נוסף, אם יש לנו יתרון זמן, חייבים ליהנות ממנו. אם היריב היה משקיע קצת יותר זמן, הוא היה מנצח את זה בקלות. ואם אין לנו זמן, עדיין לעשות מה שאפשר. אנחנו לא יודעים מה היריב יעשה. בטיחות המלך, תמיד לשים לב למלך שלנו ולמלך של היריב. כאן בזכות הערנות ששמתי לב שהמלך של היריב לא בטוח, הצלחתי לנצח. ומומלץ לפתור פאזלים כל יום, ככה האינסטינקטים שלכם מתחדדים.
ואתם תשחקו טוב יותר. זה הכל להיום, ונתראה בפרק הבא.